מפרסמים יקרים שלו, בהדרכה זו אני אלמד אתכם כיצד אתם מעלים ומסירים תמונות מהצימרים שלכם. בשלב הראשון יהיה עליכם להתחבר לממשק הניהול. לחצו על התחברות בחלק העליון של האתר. לאחר מכן הזינו את שם המשתמש שקיבלתם והסיסמה. לחצו על להתחבר. בצד שמאל יופיעו הצימרים שלכם. בחרו את הצימר אותו אתם מעוניינים לעדכן. אחר כך לחצו על העלה תמונה. בחר קובץ לבחירת הקובץ הרצוי. בחרו את התמונה שברצונכם להעלות. אפשר לחזור על הפעולה לפני השמירה וכך להעלות מספר תמונות בו זמנית, מה שמקצר את התהליך. לאחר מכן לחצו על שמור. אם ברצונכם להסיר תמונה, לחצו על התמונה שברצונכם להסיר ולאחר מכן על מרחק תמונה. לידיעתכם, יש באפשרותכם להעלות רק עד 10 תמונות לכל צימר. אין שום צורך בלעבד או לערוך את התמונה. לאחר שתעלו את התמונות, צוות צימר כחול לבן ייקח את התמונות מתוך ההוסטינג, יעבד אותם לגודל המתאים ולצורה הנכונה ויעלה אותם שוב לאתר בשבילכם. תודה רבה ולהתראות.